בליקוטי הלכות כותב רבי נתן שאחד הניסיונות הגדולים ביותר של הדור האחרון יהיה עניין של מחלוקות. היצר הרע עכשיו זורע זרעים של מחלוקות עד כדי כך שאנחנו אפילו על השכן שלנו שהכובע שלו לא היה בדיוק בזווית הנכונה אנחנו כבר מקפידים עליו בבוקר. צריך לדעת, יש ניסיון מאוד גדול של מחלוקות, של כעס ותרומות, ובאמת היצר הרע עושה בזה עבודה מאוד גדולה. יכול גם לעשות, להפיק סרטים של, שהוליווד הייתה מתביישת מעצמה מהסרטים שהיצר הרע עושה, והוא מעורר מחלוקות על צדיקים, על אנשי אמת, וזה, אם זה בכלל, אם זה בפרט. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מה אכפת לנו ממחלוקות? מה אכפת לנו, וגם אם יש איזה מישהו שבאמת לא יתנהג בסדר, מה זה אכפת לי? אנחנו מאמינים שיש דין ויש דיין, יש בורא, יש משגיח לעולם, אין לנו מה להיכנס לשום מחלוקת. ועד רבה, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, על פי דברי רבנו, שמשמיעים לאדם מחלוקות כדי חס ושלום להרחיק אותו מהקדושה. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר מלהיכנס, לשמוע על מחלוקת ולהיכנס לתוך מחלוקת, לחשוב עליה, צריך להתפלל הרבה שנזכה לא להיכנס לשום מחלוקת שבעולם, כי יכול להיות שמה שמשמיעים לנו זה כדי להרחיק אותנו, להרחיק אותנו עוד יותר עם כל הקשיים שעוברים עלינו, עוד יותר להרחיק אותנו. על כן צריך להיזהר מאוד לא לשמוע שום דבר. העולם מלא שקרים, העולם מלא דמיונות, ואנחנו צריכים להתפלל הרבה שנזכה להינצל מזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.